אהלן, אני רוצה להכין איתכם פילינג לאור הגוף. נשים אותו בתוך צנצנת שתמצאו בבית. אז הדבר הראשון שאני עשיתי, אוקיי, לקחתי קליפות של תפוזים ויבשתי אותם. אז אני שמה את הקליפות האלו של התפוזים. אני טוחנת את זה למרקם דק, דק, דק. אז ככה זה נראה, אוקיי? פעם את הקליפה של התפוז, אפשר שיהיו כמה סוגים של פירות הדר, קליפות של פירות הדר שייבשתם וטחנתם ביחד. יש לי פה סוכר קנים, אבל כל סוכר יעשה את העבודה. שמה מלח, אני שמה כרגע מלח עם עליה, אבל אפשר לשים איזה מלח שאתם רוצים. בסדר, אין שום בעיה. אני אשים גם שתי כפיות. ויש לי כאן איזה מגנזיום. בסדר, אז אני שמה מעט. בערך כפית, בסדר? כפית וחצי של מגנזיום. ככה זה נראה כרגע. אני שמה פה את הגרפסיד אויל, סי בקטרן אויל, שמי שעורך את תראו איזה צבע מהמם יש לו, לסי בקטרן אויל. תראו איזה צבע מהמם. אוקיי, יש לי פה את הרוזיפ. אפשר להוסיף פה גם שמן קוקוס, מי שאוהבת את ההרגשה של השמן קוקוס על האור. יש לי פה את האמפסיד אויל, שאני מאוד מאוד אוהבת. על האור. אוקיי, שימו לב שהמגנזיום נשאר ככה שלם, לא לדאוג, ברגע שהוא בא עם מגע עם מים, כל הדבר הזה נמס ממש בשנייה. זה בערך המרקם שלו. ככה זה אמור להיראות. איך זה נראה על האור? כשאני שם את זה על האור. בעיקרון זה אמור להיות במקלחת. אוקיי, אז אנחנו נכנסים עכשיו למקלחת. המים שלנו יחסית חמים. נכון? אוקיי, אנחנו מרטיבים את הידיים, אז לקחת מהתערובת הזו. אוקיי, ובעיסוי תעשו את כל האור שלכם. אתם עושים פילינג, ולא רק, אתם מזינים אותו בצורה מאוד מאוד חזקה. הריח פה פשוט מהמם, מהמם, מהמם. אז אחרי שעשינו את זה על כל הגוף, מסיימים ותוריך את האור. האור לאחר המקלחת יהיה מאוד מאוד רך, לא יהיה צורך בכלל לשים שום קרם לחות, שום לחות על האור, אין פשוט צורך. שיהיה לכם בהצלחה וניפגש בסרטון הבא. יאללה ביי.